שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי בנובמבר 2015. הירח היום בעקרב, הוא עושה זווית משולשת לנפטון, טיפה יותר מאוחר היום, בעוד שהשמש עושה זווית משושה ליופיטר, על מה כל זה מדבר? אז בעיקרון היום הזה מדבר על זה שאנחנו צריכים להיות מאוד רגישים, מאוד להקשיב לאינטואיציה שלנו, לזרום איתה, לא להילחם ביקום, להבין שהתקדמות לוקחת זמן, שאנחנו צריכים קצת לשחרר. יש ביום הזה קצת מהשחרור של המועקה שעברה עלינו בימים האחרונים. כל התקדמות לוקחת זמן, ואנחנו יכולים לחוש קצת בימים האחרונים כאילו קשה לנו להתנהל מול נסיבות החיים הדורשניות, ואפילו להרגיש שזה אשמתנו, שזה בגלל שאנחנו שונים. אז לא, זה סוג של תחושה כללית כרגע בשמיים, ודווקא בגלל שאתם שונים, כדאי שתזכרו שיש לכם כזה שיר משגע על השיר, ורק אם אתם תשירו אותו, אתם תהיו מאושרים. אז להוריד את הלחץ, להקשיב לאינטואיציה, להירגע, להבין שכל מסע ענק מתחיל בצעדים קטנים, ולשיר את השיר שלכם. מילת הזרה אחת, למי שגר בארצות הברית של אמריקה, יותר מאוחר היום יש זווית לא נוחה של הירח לדרקונים, היא עלולה ליצור תסכולים מיותרים, אז תיזהרו לא לצאת על אנשים בסביבתכם בלי פרופורציה למה שבאמת קרה. מי שלא נמצא בארצות הברית כבר יישן ממזמן. אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.